אזרחים יקרים, לפני זמן קצר שוגרו טילים מאיראן לשטח מדינת ישראל. אתם מתבקשים לגלות ערנות ולפעול בדיוק לפי הנחיות פיקוד העורף. בדקות האחרונות, פיקוד העורף הפיץ הודעות לפלאפונים באזורים מסוימים עם הנחיות מצילות חיים, המנחות על כניסה למרחב המוגן. יש להגיע בצורה בטוחה למקום המוגן ביותר במרחב בו אתם נמצאים. בהישמע אזעקה, עליכם להיכנס למרחב המוגן ולהמתין בו עד להנחיה אחרת. אני חוזר, להמתין בו עד להנחיה אחרת. מערך ההגנה האווירית פועל במלואו, מגלה ומיירט איומים בכל מקום בו נדרש, גם ברגעים אלה. לצד זאת, ההגנה לא הרמטית, ועל כן יש להישמע להנחיות פיקוד העורף. ייתכן ותשמעו פיצוצים, מקורם בעירותים או בנפילות. מאחר ומדובר באיומים מסוגים שונים, ייתכן וההתראות יפעלו באזורים נרחבים. יתעדכנו בהנחיות בעמודים הרשמיים של פיקוד העורף ודובר צה"ל. תמשיכו לנהוג באחריות ולשמור על קור רוח, כפי שעשיתם עד כה, ותקפידו לפעול על פי ההנחיות. אנחנו חזקים ויכולים גם לאירוע הזה. צה"ל עושה ויעשה כל מה שנדרש להגן על אזרחי מדינת ישראל. כוחות צה"ל ערוכים ומוכנים בהגנה ובהתקפה במוכנות שיא. אני אמשיך להופיע כאן ולעדכן אתכם בכל ההתפתחויות.